אז עכשיו אני הולך לפתור תרגיל במספרים מרוכבים. תרגיל 3. נתון המספר מרוכב z שווה מינוס חצי מינוס שורש 3 חלקי 2i. אנחנו צריכים להוכיח שהמספר z מקיים את המשוואה הבאה. z בחזקת 3n פלוס z בחזקת 3m פלוס 1 פלוס z בחזקת 3k פלוס 2 שווה 0. n, m ו-k הם מספרים טבעיים. אז בואו נתחיל. יש לנו את המספר z שהוא שווה מינוס חצי מינוס שורש 3 חלקי 2i. כמו כן אנחנו צריכים להוכיח את הביטוי הבא. אז מה אנחנו עושים? כיוון שיש לנו חזקות וזה מספרים מרוכבים, אז מה שהייתי עושה זה להעביר את המספר המרוכב לייצוג טריגונומטרי. כי עם חזקות יהיה לנו הרבה יותר קל להתעסק עם ייצוגים טריגונומטריים של מספרים מרוכבים. אתם תראו בהמשך. אז איך עושים את זה? דבר ראשון, מה זה הייצוג הטריגונומטרי? הייצוג הטריגונומטרי זה z שווה RCIS אלפא, כאשר R זה המרחק של המספר המרוכב מראשית הצירים, CIS זה קוסינוס אלפא פלוס I סינוס אלפא. איך נמצא את R ואת אלפא? אז ככה, R שווה שורש של x בריבוע פלוס y בריבוע. x בריבוע זה החלק הממשי של המספר המרוכב, ו-y, x זה החלק הממשי, ו-y זה החלק המדומה. אז פשוט בלי ה-i זה יהיה שווה לשורש של מינוס חצי בריבוע פלוס מינוס שורש 3 חלקי 2 בריבוע. זה טיפה מסורבל, אבל אפשר לעשות את זה. שורש, זה שווה שורש. מינוס חצי בריבוע זה רבע. פלוס, המינוס נעלם. שורש 3 זה 3. שורש 3 בריבוע זה 3. חלקי 4. כלומר, מקבלים פה רבע פלוס 3 רבעים. שזה בעצם שורש של 1. כלומר, 1. בעצם המספר מרוכב נמצא מעגל היחידה. והמרחק שלו מראשית הצירים הוא 1. אז מצאנו את R. עכשיו אנחנו רוצים למצוא את אלפא. איך נמצא את אלפא? לפי ההגדרה, טנגנס אלפא שווה ל-y חלקי x. y חלקי x שווה ל-y זה החלק המדומה, מינוס שורש 3 חלקי 2, חלקי x שזה החלק הממשי, מינוס חצי. יש לנו פה שבר חלקי שבר. איך עושים את זה? משאירים את השבר הראשון כמו שהוא, מינוס שורש 3 חלקי 2. הופכים את החילוק לכפל והופכים את השבר השני, מינוס 2 חלקי 1. זה שווה, המינוס והמינוס מצטמצמים, השתיים והשתיים מצטמצמים, שורש 3 חלקי 1, כלומר שורש 3. אז בעצם טנגנס אלפא שווה שורש 3. נעשה שיפט טנגנס, כך מחשבון. שיפט טנגנס שורש 3. נקבל אלפא שווה 60. אבל יש בעיה קטנה. אם אלפא שווה 60, אז המספר המרוכב צריך להיות ברביע הראשון. אבל הוא לא ברביע הראשון. ולכן, איך אנחנו יודעים שהוא לא ברביע הראשון? כי מינוס חצי, מינוס שורש 3 חלקי 2. אם זה מערכת הצירים, לדוגמה זה נראה לא משהו, אבל אם זה מערכת הצירים, אז מינוס חצי זה שמאלה, ומינוס שורש 3 חלקי 2 זה למטה. כלומר, המספר המרוכב שלנו נמצא איפשהו ברביע השלישי. אז מה עושים? אנחנו יודעים שהמחזוריות של טנגנס היא 180 מעלות. אז לכן אפשר פשוט להוסיף פלוס 180, שזה שווה 240. וזו הזווית שלנו. אם נכתוב את המספר החדש, z שווה, נעתיק קודם את זה, מינוס חצי, מינוס שורש 3 חלקי 2, i, זה שווה, 1 זה r, אז לא צריך לכתוב אותו,
CIS 240, שזה בעצם קוסינוס 240 פלוס I סינוס 240. אז יש לנו את הייצוג הטריגונומטרי. מה אנחנו עושים מפה? עכשיו בואו נכתוב את הביטוי z בחזקת 3n ועוד z בחזקת 3m פלוס 1 ועוד z בחזקת 3k פלוס 2 ונציב את ה-z שיש לנו. אז בואו נעשה את זה. יש לנו z בחזקת 3n, נציב את הביטוי הטריגונומטרי. זה בעצם CIS, יצא לי גם משהו, חזקת 3n פלוס CIS, 240 כמובן צריך להוסיף, CIS 240 חזקת 3m, כיוון שיש לנו פה פלוס 1, אז בעצם זה מוכפל בעוד CIS 240. ועוד, יש לנו פה Z בחזקת 3K פלוס 2, זה ועוד CIS 240 בחזקת 3K, כפול CIS 240 בריבוע, כי יש פה פלוס 2, בעצם מכפילים את ה-Z הזה שבחזקת 3K בעוד פעמיים Z. אז יש לנו את זה. מה עושים מפה? בואו נזכר שנייה בחוקי חזקות. אם יש לנו x, למשל יש לנו 3 בחזקת n כפול k לדוגמה. אפשר לכתוב את זה כ3 בחזקת n, כל זה בחזקת k. למה? כי אם פותחים סוגריים, אז בעצם k מוכפל ב-n ומקבלים את אותו דבר. בואו נעשה את זה גם פה. יש לנו CIS 240 בחזקת 3n. בואו נכתוב את זה ככה. CIS 240 בחזקת 3, כל זה בחזקת n. אם היינו פותחים את הסוגריים, היינו מקבלים את אותו דבר כמו פה. CIS 240 בחזקת 3n. למה אני עושה את זה בצורה הזאת? כי אחר כך אפשר לחשב את CIS 240 בחזקת 3. ואולי זה יעזור לנו אם נקבל תשובה מעניינת. פלוס CIS 240 CIS 240 בחזקת 3, כל זה בחזקת m, כפול, נשמור את ה-CIS 240 שיש לנו פה, CIS 240, פלוס, יש לנו פה CIS 240 בחזקת 3K, זה יהיה CIS 240 בחזקת 3, כל זה בחזקת K, כפול, CIS 240 בריבוע. אז איך אנחנו בעצם מצמצמים את זה? נשתמש במשפט מועבר שלפיו Z בריבוע, כלומר RCIS אלפא בריבוע, שווה ל-R, אפילו זה לא חייב להיות בריבוע, זה יכול להיות כל n. Z בחזקת כל דבר, זה שווה RCIS אלפא בחזקת n לדוגמה, שווה R בחזקת n, CIS, ומה עושים עם הזווית? מכפילים אותה בחזקה. אז Z בחזקת n, שזה RCIS אלפא בחזקת n, שווה ל-R בחזקת n, CIS אלפא כפול n. R שווה 1, אז אין טעם להתייחס לזה. CIS אלפא כפול n. פה יש לנו CIS 240 בריבוע. R זה 1, אז 1 בריבוע זה 1. CIS 240 כפול 2, שזה בעצם CIS 480. ובואו נראה למה זה שווה. עכשיו מה אנחנו מקבלים? בואו נראה. פה יש לנו CIS 240. לא, הגענו לפה. רגע. פה יש לנו CIS 240 בחזקת 3. כל זה בחזקת n. CIS, לפי משפט מועבר שלמדנו, מכפילים את הזווית ב3. כלומר, מקבלים CIS של 240 כפול 3 זה 720. כל זה בחזקת n, כי עדיין לא שכחנו את ה-n. פלוס, יש לנו אותו דבר, CIS 720. כל זה בחזקת m, כפול CIS 240. את זה לא שכחנו. פלוס הדבר הזה, שזה אותו דבר, CIS
720 בחזקת K כפול CIS 480. נעשה את הכפול פה, CIS 480. שנייה אני אסמן איפה, לא? זה לא ייקח עוד הרבה שורות. אז יש לנו שכל זה שווה ל-CIS 720 בחזקת N. הביטוי מלכתחילה של Z בחזקת 3N פלוס Z בחזקת 3N פלוס 1 פלוס Z בחזקת 3K פלוס 2 שווה 0. כאילו אנחנו לא יודעים שהוא שווה 0, אבל הביטוי שלנו הגענו עד לפה. עד ל-CIS 720 בחזקת N, ועוד CIS 720 בחזקת M כפול CIS 240, ועוד CIS של 720K כפול CIS 480. זה נראה מורכב, אבל זה למעשה ממש פשוט. מה זה CIS 720? זה בעצם קוסינוס 720 פלוס I סינוס 720. גם קוסינוס וגם סינוס יש להם מחזוריות של 360. כלומר, CIS 720 זה אותו דבר בדיוק כמו למשל CIS 360. פשוט מורידים 360 מעלות. זה אותו דבר. זה פשוט סיבוב אחד פחות. כלומר, זה גם כמו CIS 0, כי מורידים עוד 360. זה אותו דבר. מה זה בעצם CIS 0? זה קוסינוס 0 פלוס I סינוס 0. קוסינוס 0 שווה 1. סינוס 0 שווה 0. כלומר, מה מקבלים במקום CIS 720? בעצם כל הביטוי הזה, שזה בעצם הביטוי שמלכתחילה אנחנו צריכים להוכיח שהוא שווה ל-0, שווה, נכתוב את זה פה, במקום CIS 720 בחזקת N, זה 1, כי I סינוס 720 מצטמצם ל-0, וקוסינוס 720 הופך ל-1. אז מקבלים 1 בחזקת N, ועוד 1 בחזקת M, 1 בחזקת N זה, 1 בחזקת M זה, 1 בחזקת M פה זה כפול ה-CIS 240, CIS 240, ועוד, יש לנו פה CIS 720 בחזקת K, זה 1 בחזקת K, כפול CIS 480, CIS 480. אז הצלחנו מהביטוי הזה להגיע לביטוי הזה. עכשיו, יש לנו 1 בחזקת משתנה. 1 בחזקת משתנה, 1 בחזקת משתנה. 1 בחזקת כל דבר יהיה שווה 1. ולכן אפשר לכתוב את זה בלי המשתנה. שווה 1 פלוס 1. זה יהיה 1 פלוס 1 כפול CIS 240. ועוד 1 כפול CIS 480. אז הגענו מהביטוי הזה עד לביטוי הזה. בואו נצמצם אותו עוד טיפה. שווה 1 ועוד CIS 240 ועוד CIS 480. עכשיו, למה בכלל מלכתחילה הפכנו את המספר המרוכב שלנו מפה, מ-Z שווה מינוס חצי למינוס שורש 3 חלקי 2i לטריגונומטרי, ל-CIS 240 שפה. למה עשינו את זה מלכתחילה? עשינו את זה כי אחר כך היה לנו פה חזקות, וכשיש חזקות הכי קל ועדיף זה להתעסק עם ייצוג טריגונומטרי של המספר המרוכב. אבל עכשיו הגענו לביטוי הזה ואין חזקות, ולכן אני אאפשר לעצמי להפוך את זה לייצוג אלגברי. האחד נשאר אותו דבר, ועוד. מה זה CIS 240? זה קוסינוס 240 פלוס I סינוס 240. אני אקצר, אתם יכולים לעשות את זה במחשבון, זה יוצא מינוס חצי, מינוס שורש 3 חלקי 2i, אפשר פשוט להתעלם מהפלוס, ו-CIS 480 שווה למינוס חצי, פלוס שורש 3 חלקי 2i. נכתוב את זה יותר מסודר, שווה 1 מינוס חצי, מינוס שורש 3 חלקי 2i, מינוס חצי, פלוס שורש 3 חלקי 2i. וזה שווה לככה. יש לנו פה 1, יש לנו פה מינוס חצי ויש לנו פה מינוס חצי. זה מצטמצם. יש לנו פה מינוס שורש 3 חלקי 2i, פלוס שורש 3 חלקי 2i, שזה גם מצטמצם. וקיבלנו 0. ופה סיימנו את ההוכחה.